פעם ברכת, איזה חסימה של ווילי וורקמן. אבל הכדור החוזר של אלעד, שמחון, עולה לשלשה ותופר את זה. גלייזר, שמחון. זורק מעל גסקינס, שם שתי נקודות. לא מצליח לשים את זה, טרדבול עם כדור החוזר, עכשיו קיצ'ן מנסה להוציא את התקפה המתפרצת. שמחון לשלוש, בום! עמית שמחון, ולא יודע במקום שהוא משתלט על הכדור הזה. עכשיו טרדוול, עושה את שמחון שעולה לעוד שלשה, וקולע עוד שלשה, ארבע שלשות לעמית שמחון, 14 נקודות. עבד את הכדור. קיצ'ן עכשיו מוביל את המתפרצת לטרדוול! שש פעמים, שעשה את זה העונה. עם שש כבר, ועכשיו יכול לעשות מזה שמונה, עושה מזה שמונה, עמית ברכץ, פשוט פנטסטי. יוצא מולו את רג'י בקנר. שמחון, נכנס לסל, עולה נקודות ראשונות מאז הרבע הראשון. שלוש משבע לשלוש עד עכשיו לגסקינס. ומי שלא מחטיש לשעות הערב זה עמית שמחון. זה משתיים מהשדה. שמחון עכשיו. זה כדור ללויד שמוצא את זה פנוי לגמרי לשלוש. ותופר את השלשה הזאת. ללויד. עמית שמחון. והכנסל. וזה גלגל את הכדור הזה פנימה. חמש וחצי דקות לסיום המשחק. נחזור ומכניס כדור לבקנר. לא מכניס אותו טוב. עמית שמחון עם התערבות טובה, מצליח לחטוף את הכדור. שלויד שעושה שתי נקודות, השופטים אומרים, היו נקודות. ועכשיו גסקינס לא מצליח להוציא כדור. שמחון משתלט עליו, הכדור יש של אלעד.